הכל בסדר, השאלה אני. חזי, בסולו הראשון שלו, מגיע פעם ראשונה ככה להגיד לי שלום, לעבור מעליי. עוד מנוע, להוסיף, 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 נראה את הנמוך. זה גובה טוב, לשמור אותו, לא לתת לו לרדת. תוסיף כבר. יופי, אחלה. חזי בסולו הראשון שלו מגיע לנחיתה ראשונה. עולה בינתיים, לחכות עם המנוע, הוא בסדר, להמשיך ככה, אתה בסדר גם. קצת שמר לחגור, לא נורא. לחכות, לחכות. מעולה. שחרר רגליים, קצת ימין. שחרר רגליים ורק עד זה. מעולה בן. יפה מאוד. חוצה איטית של רגליים עם הורדת מנוע. קצת ימין יותר. מעולה. רשאי להם רישות. יפה מאוד, יפה רגליים, יפה רגליים. ככה נח, מעולה. וחזי מגיע לנחיתה האחרונה להיום. להתיישר, לכבות מנוע, שידיים. כוכב, מעניינים. וואו, זה היה כיף, מטורף. הפתעת אותי. שווה, כל הכבוד. שווה, כל רגע. בוא נראה אם אני אצליח לצלם. ומוכנים? שלוש, ארבע? לא חושב שיצא טוב, אבל... היה טוב, היה כיף, מומלץ בחום. חוויה שווה. שווה.